אני העוזר שלה. כן, אתה עוזר טוב. יד, בואי תראי. יאללה. תתכונני נפשית. לא, עכשיו אני אקבל את הרוחה 5 דקות. זהו, יופי, מצוין. תגזור. כל הכבוד, אתה רואה? אלפה, כאילו כל יום את שמה בכלים. כן. לא, זה עושה מהר, צ'יקשק. היא פדיקוריסטית שנים, הנה. כן. היא שנים פדיקוריסטית. רק היא באה ללמוד את הפטנט הזה עם הקפיץ. שומעת? היא פדיקוריסטית שנים כבר. כן, רואים? זה באמת עובדה טובה. אבל היא באה ללמוד את זה. שיהיה לה תוספת. זה פטנט ייחודי. זה לא כל אחד עושה. אח שלה עשה, בחודרנית, עשו לו זריקה, לא יכלה לראות חודש על הרגל, נכון? דוד. זה שיטה של דוקטור גרינבלד. לא, גרינבלד זה היה הראשון. וואו, גרינבלד מסכן. מופתע. הוא היה פה, במסדרון. יפה. הוא היה פתח תקווה, הוא נסע. היה פתח תקווה, אחר כך הוא עבר לפה, מסכן היה חוד. זה לא חזר לו. הוא היה לו במחנה. משהו עם שייף לו את זה, עם... והוא ממית לו את השורש. יופי. הרבה אבל גודל להם ציפורניים מעובדות בגלל זה. הולך אחד לפה, אחד לפה. איפה הפלסטר? לא לכולם זה מצניע. כן, וכאב לו. כאב לו? מאוד. מה הוא עשה לו? לא יודע, הוא לא הלך כמו... עדיין הוא עושה בן זה? לא. לא, לא. לא חשב. יופי. הנה, תצלמי גם אותה קצת עם הפנים, כי אני רוצה להכניס אותה ליוטיוב. בסדר? שומעת? הוא לא קיבל זריקה. כן. טוב, יופי. שלם. סבכנו. התחדש. תודה רבה. לעשות את זה כל, במשך חודש ימים, תעמיד את עצמה גפן. להחליף כל יום. אם יש חג, אם יותר. בסדר? ואז פשוט לא ייתן לה להיכנס. נניח, תחשוב רגע. זה עכשיו, זה הפתיל, וזה הציפון שגזר. עכשיו היא רוצה להיכנס, נכון? היא באה להיכנס, היא לא תוכל להיכנס, כי הפתיל מפריע לה. ואז היא תצא החוצה, בצורה כזו. תצא. והיא לא תיכנס. זה מונע מהציפור לחדור פנימה. כן. מיני. יופי. כל הכבוד. יופי. תודה רבה. ואם זה לא יצליח, אני אחרי חודש וחצי, אז יש לנו את הפטנט הזה. אתה רואה אותו? כן. יש את זה שאנחנו עובדים איתו בהצלחה מרובה. זה עם אחריות גם, כן. זה עם אחריות, הכל. גם ללא כאב, ללא זריקות. יופי, תתחדש. תודה רבה. יופי, כל הכבוד. תודה לך.